שנה טובה לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק יזהה נמצא אתכם בעוד התנחתה יומית, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו שימו עילה ותמכו בערוץ, ובמשך שנה שלמה רוב הסרטונים שלי מתחילים באיחולים לחיילינו וכוחותינו המתמרנים, כשהמלחמה ממש מתרחבת, אבל אנחנו מנצחים כמובן, ושבו בנות טבעונים לגבולם, אחרי יותר משנה כבר. וכמובן תנחומנו למשפחות השכולות, עם ישראל חי. Uh, היום אנחנו נדבר על ריקול, ביג טיים ריקול, לכל בעלי ה-BYD בישראל, זה רכב הנפוץ ביותר, אז יש לנו ריקול ענק, 100 אלף uh, רכבים של BBYD uh, הולכים לריקול. Uh, העניין הוא, אני, תה, אני אגיד לכם ממש ת, את ה-bottom line, מה שנקרא, אש, הת, uh, uh, חשש להתלקחות, אני אתן לכם מספרים וגם תאריכים, אם זה נוגע בכם, הייתי מאוד ממליץ שתרשמו אה, כמה אה, נתונים כדי שתדעו תדעו אם, תדעו אם זה אתם. אוקיי, אז מתוך המאה אלף, הרוב המכריע, 9,617, ש... אה, וש... לא, סליחה, 96,714, 96,714 הם רכבי דולפין, אוקיי? אה, עכשיו, כולה, כל, כל המכונות שאנחנו מדברים עליהן כמובן יצרו בסין. אבל חלק מהם כבר, כנראה, לא, לא כנראה, חלק מהם גם יוצאו מחוץ לסין, אז לכן זה יכול לגוע גם בכם. התחלת הריקול, הם כבר התחילו לתקן את זה ב-20 לתשיעי, עשרה ימים, 15 יום כבר, של התחלת הריקול. זה היה, כמו שאמרנו, הריקול הכי גדול בחברה, הכי עצום וגדול בחברה. יש הרבה חברות בת, כל מיני חברות בת ש, שקשורות ל-BYD בסין באופן מוחלט, שיטפלו בריקו, למשל אחת מהן תטפל ב-87,762 BYDs, אוקיי? שיוצרו בסין. עכשיו בואו ניתן לכם תאריכים מאוד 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 חשובים, זה לדולפין, אני יודע שיש בארץ לא הרבה אבל יש, כל, כל רכבי הדולפין שיוצרו בין ה לפברואר 2023, לדצמבר, 26 לדצמבר 2023, כולם יקראו, נקראו recall עכשיו, ה-BYD יואן, כמו שבא מחוץ לסין, קוראים לה אוטו 3, הרכב הנפוץ ביותר בישראל, שנת ייצור השני לנובמבר 22, ו-19 לינואר 23. אז זה בטוח, יש מישהו בארץ, שיש לו את זה, 8,950. אז כמו שאמרנו, סך הכל הכללי, קצת יותר מ-100,000, אוקיי? Okay? עוד פעם, 8,950 מהם, מהשני לנובמבר 22 עד התשע עשרה לי, ליוני 2023. עכשיו, מה, מה קרה בדיוק? בואו נגיד מה קרה. יש דפקט בייצור, יש לזה השפעה על הכוח החשמלי שברכב, מה שנקרא electrical power, בעיקר במוט ההגה. עכשיו, מוט ההגה זה מין טיובה כזאתי, וכל מיני קונדקטרים ששולטים במוליכים החשמליים, מערכות בקרה וכיוצא באלה. כנראה הם יכולים ליצור צדקים מאוד מאוד כאן ברוחב של חוט השערה ממש יכולים להיווצר בכל מיני טיובות כאלה במערכת החשמל, אוקיי? עכשיו צדקים, כמו שאתם יודעים מטבעם שהם מת, מתרחבים ויכולים לגרום לקצר חשמלי וקצר החשמלי יכול לגרום להתלקחות ואש בתוך הקבינה לא עלינו ועל כל צרותינו עכשיו התיקון הוא מאוד מאוד פשוט אפילו בקושי יום זה תיקון מוסך, זה לא עדכון uh, מהאוויר, סוף תראבדט, זה, זה תיקון פיזי, זה לא תוכנה. Uh, המוסך יתקין בידוד, פשוט יתקין שרוול בידוד כזה מסביב הטיובות למיניהם, מסביב המוליכים החשמליים, הקונדקטורים למיניהם, כמובן זה יהיה בחינם. וכל מי שנוגע בדבר, כל בעלי הרכבים שנוגעים בדבר, יקבלו uh, מייל או מכתב רגיל, או טלפון, או שלושתם ביחד. אוקיי, okay, עכשיו אם לא קיבלתם ואתם חוששים... התקשרו כמובן למרכז BYD בישראל או ליבואן, מאיפה שקניתם את הרכב. אז עכשיו, לBYD באופן מסורתי כמעט ולא היה ריקול כזה. אז כמובן, BYD, רכב מאוד מאוד פופולרי של רכבים חשמליים טהורים ופלאגין ההייברד. מיליונים מהם נמכרים בכל שנה, זה לא, זה לא סתם. כמו שאמרנו, התיקון הוא מהיר וקל, אוקיי? ריקול ענק, הכי גדול שהיה להם אי פעם, כנראה נובע מבקרת איכות. אז בגלל שהרכבים האלה גם מיוצאים, יש להם, הם בייצוא כמעט בכל העולם, חוץ מארה״ב, אז, אז זה יכול להיות אפקט בכל מדינה כמעט. ובהתחשב שהאוטו שלוש, היואן, הוא מאוד מאוד נפוץ, אז כמובן יכול להיות שזה, אחד מכם יהיה נוגע בדבר, who knows, זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, וכל הנושא הזה, הוא, זה, זה קודם כל דבר מאוד חשוב לעשות מבחינה בטיחותית, על עוד ששכבים יתחילו לעלות באש, אבל זה גם, BYD יזמה את הריקול הזה, זה לא שמישהו, זה לא שמשרד התחבורה כלשהו בסין או במדינה אחרת קילה את זה, היא פשוט, מישהו ראה את הדפקט הזה, <coughs> לפני שהיא שהתלקחות, לפני שהיא אפילו התלקחות אחת, והחברה, בגלל השם הטוב שלה, וכמובן בטיחות הנהג, החליטה לעשות את הריקול הזה, שהוא מאוד קל, כמו שאמרנו, תהיו בקטנה, ובזה אה, אה, נגמר אה, הסיפור. אז אה, זה לא נעים, אבל זה לא נורא, ואם אה, לא קיבל, אם קיבלתם, כמובן תלכו לעשות את זה, זה, לא לשחק עם זה. אם אתם בעלי דולפין, או בעלי אה, אוטו שלוש, וואטאבר, אם אתם... אם זה אתם, ולא קיבלתם כלום, ואתם חושדים משהו, אז תתקשרו לחברה ותוודאו שהכל בסדר. אוקיי, שנה טובה ומתוקה, שננצח בכל המלחמות, וניפגש בסרטון הבא.